שלום, כאן חושן ודני בהישרדות. אנחנו, כן, כפי שהילד הזה אמר, אלעד. אז תזכירו גם את השם שלי. נכון, וגם ראם פה איתנו, אני לא יודע למה הזומבים רודפים אותי. כי אתה על מצב הישרדות. אני אצליח לך. בוא תתתו פקר צזזזז. איפה הוא? למה אתה מדבר? טוב, צייד מפלצות. כפי שאתם רואים, אנחנו נורא מסובכים בינתיים. בינתיים? אתה בטוח בינתיים? כן, אנחנו מצטערים שאנחנו בחושך, אין לנו איך להיות. עשינו על מצב, כפי שתראו, אנחנו רק נראה לכם שאנחנו לא מרמים. תראו. תראוי. ואנחנו על רמה קשה. אז תקשיבו, זה נורא קשה. כולם באים אלינו. ואם אנחנו נמות לפעמים, סלחו לנו. הלילה גם נמשך הרבה זמן ולא היינו מתוכננים לבנות בית. יש לנו הרבה עצים. צריך ליצור פחם, עץ. לא משנה. אבל אין לנו עץ. יש לנו עץ. לא הלכנו עץ. מצטערים מאוד שזה חשוב, כי... כן. אין לנו תקציב, אפשר להגיד. ובואו נספר לכם מה הוא שם. רגע, אבל לא אמרת להם על רם. רם הוא ילד, וכפי שראיתם בסרטון שלנו על איך להתחמק ממלכודות המקדש, שעדיין לא העלינו אותו, אבל אנחנו עומדים להעלות אותו, ואנחנו ממש נעלה אותו לרשת. או שלמעלה יצטער. וראם הבטיח שהוא לא יעשה את זה שוב, תודה, אבל ראם מדי פעם רוצה שנצלם אותו, אז תנו לו את הדבר הזה, טוב? הוא רוצה קצת. יש כאן קריפרים, סקלטונים, לך להתחבא. אנדרמנים. אוי. אנדרמן זה אדם סף. אני קפצתי לאולם. למי שלא יודע. איזה אולם? אמא שלי עכשיו הלכה, אז אל כל כך תתייחסי. היא הלכה לעולם אימומה, אבל אנחנו צריכים לחכות לכל הלילה. סליחה על קורות הרקע, אמא. מכיר את אימומה? סליחה על קולות הרקע, סבא שלי מנהל. סבא של אז יש לנו בעיה אני קטנה. עושה שם את האירועים. אנחנו לא היינו... לך שיש בר מצווה. אתה רוצה שנעשה את זה באינומה? לא יודע, מה סגרו איך קוראים לזה? אז אין לנו אבן לתנור, אנחנו נורא מצטערים. לא קוראים לעולם הזה, הענק. נרניה. לא נרניה. מרסל. אז אנחנו נורא מצטערים שאתם רואים חשוך. נכון, יש את הבהירות היא גם עד הסוף. איפה סליחה באמת. יש כל מיני דברים, יש... אני חושב שמצאת האבן. כן, עכשיו צריך ליצור ממנה, אתה יודע? ליצור. רק תיזהר ממערות זומבים. כן, אני לא חופר הרבה למטה. מי שלא יודע, מערות זומבים, אין שם רק זומבים שם אין הרבה אנדרמנים, אין בכלל אנדרמנים במערות, רק שתדעו. לא, אף פעם לא ראיתי אנדרמן במערה. גם אני. או שאני כן ראיתי דווקא. ראיתי פעם אחת מה זה אנדרמן? אנדרמן, זה אדם נוסף. כמו שאמרנו. אנחנו נסביר לו אחרי הסרטון מה זה אנדרמן. כן. אנחנו נכין ללילה. טוב, אז אנחנו רק רוצים לסיים את הפרק. צריך פחם. נכון, אנחנו שנייה נצא. טוב, נתראה בפרק 2. לא נחזור עוד. האמת לא. טוב, סליחה על ההתראה הקצרה, אנחנו חשבנו על משהו. אבל חבר'ה, אנחנו נמשיך את הסרטון שלנו. מי שלא יודע מה קורה, מכריחים קרשי עץ או סתם שתי עצים. אנחנו נגיד לכם מה שיוצא. יוצא פחם עץ. יוצא פחם עץ. רואים? פחם, כן, פחם רגיל. רק שעשוי מעץ. זה אותו דבר. רואים, נהיה יותר מואר בגלל העץ. בגלל שאנחנו מחממים כאן משהו. רואים איזה מקום הזה? זה משהו שחפרתי. לא. נבדוק אם כבר עלה הבוקר. אלעד, שתוק רגע. אל תתייחסו לילד. זה אלעד, כמו שאמרנו לכם קודם. אוקיי, אנחנו צריכים לחכות עד הבוקר. אוקיי, בואו נראה מי זה ראם. אני יודע. חכה. כן, ראם אוהב את עצמו נכון, אני חולה עצמי, נחתיך, אני הייתי בקרב הזה. הוא משחק ב-WW All Star. זה דני. וזה חושן. וזה אני. אוקיי. רגע.
אנחנו לא כל כך מוצאים את הפחם שלנו. הנה הפחם שלנו, אנחנו מצטערים שאנחנו מתעמרים טיפה. ולהם כפורסט 5 שנים ועבודה סוציאלית אחורית בלי להתאמץ. כן, ראם בחוג קפוארה 5 שנים, כן. תיזהרו לפגוש אותו ברחוב. נכון, אני אפרק איתי מוזרת. תתייחסו מההערה הזאת. תתייחסו מאוד, אני מתכוון. כולם ותקשיבו, משהו אחד. כן לנסות את זה בבית. לעשות מיינקראפט בבית, זה חשוב, לא זה לא פשוט. כן. פשוט זה אפשרי. כן, זה אפשרי, אבל... תראה למה אותי שעושה סלטות. נראה לכם עוד מעט איך רם עושה סלטות. אנחנו אוקיי, עד שיגיע הבוקר נראה לכם איך רם... אני עושה רק דבר אחד וזה נחמד דווקא. תראו, תסתכלו על רם. רם יעשה משהו שמאוד קשה לעשות. תודה. רם ילד מתאבד, איך שאומרים. בן like a diamond. כן, זה נורא קשה. אוקיי. תעשי לי רגע משהו רגע. עלה הבוקר, זה הבוקר. רק שעכשיו יש לילה. כן, יש גשם. זאת... אני לא כל כך אוהב גשמים. יכול לצאת סופר קריפר. רגע, שנייה.